האם מותר ללמוד תנ״ך כספר קריאה, כלומר, פשוט לקרוא, ולאו דווקא עם טעמים או מפרשים או משהו או ניסיון הבנה. לקרוא. השאלה מתחלקת בשלושה חלקים. כלומר, קודם כל זה בטוח שצריך לקרוא תנ״ך מתוך חרדת קודש, כי זה דבר השם. כמו שיש אומרים, בו אפשר ללמוד תנ״ך יחד עם רפורמים וקונסרבטיבים, לומדים, לא נכון. כי הכל תלוי בראשית ובאחרית. הראשית היא אמונה שזה מן השמיים, מריבונו של עולם. ואחרית שזה לקיים. לכן ברור צריך מתוך חרדת קודש של ראשית ואחרית. עכשיו, נושא שני הוא האם אפשר ללמוד תנ״ך בלי מפרשים? ודאי שלא. כי אז אתה לא מבין כלום. התורה שבכתב, כולל של הנביאים, ניתנה על פי תורה שבעל פה. יש שלושה דרכים איך ללמוד תנ״ך. א', להבין על פי רוח התקופה, רוח התקופה אני חדור באופן מודע או לא, ב' להבין על פי עולמי שלי אני, שבעצם זה טיפול פסיכולוגי מעניין. אדוני המטופל, למה אברהם אבינו וימות היה בבאר שבע ושרה בחברון? הם היו מסוכסכים. נכון, אתה מסוכסך עם אשתך? איך ניחשת? כי חברון, זה חשוב ליישב. נכון, אתה מתנחל? איך ניחשת? טוב, החשוב זה פעילות חברתית. נכון? אתה פעיל חברתי? לכן הוא היה בבאר שבע. זה מאוד מעניין, אבל זה לא לימוד תנ״ך. דבר שלישי, אמיתי, כוונת הכותב. איך אני יכול לדעת כוונת הכותב? תשאל אותו. כן, אבל הוא מת. תשאל את התלמידים שלו, גם מתו. לא נכון. החכמים הם תלמידי הנביאים. והם יודעים מה הנביאים אומרים. לכן אתה חייב ללמוד עם מפרשים. מספיק. מצודת דוד. מספיק. הוא מביא הרבה ראשונים. עם רש"י, בלי רש"י, מצודת דוד. דבר שלישי. אפשר לקרוא, בלי להבין, מתוך חרדת קודש. כמו שאדם בא לברית יצחק, קוראים זוהר, אף אחד לא מבין כלום. זה לא משנה. לא מתיימרים לומר שמבינים. עצם הקריאה, הנשמה מתרוממת, או חנוכת הבית. גם קוראים זוהר. יום אחד שאלתי, איפה יש מניין? אמרו לי, פה. רחוב יוסף מתתיהו 18. באתי, בסלסל של הרב עטיה.
أمرتي ما دام ينفعل قد 5 دقائق يشابتي نتولي دف من سفر الزهر يكرو كلهم كوريم زهر دف تلوش من السفر מתחיל באמצע המשפט, גומר באמצע המשפט. הרי ממילא לא מבינים. לומדים, קוראים מתוך ענווה, לא מתוך התיימרות. אבל אי אפשר ללמוד בלי מפרשים. כנו, כתוב בברכות כ"ח, מנעו ביניכם מן ההיגיון. מה, אי אפשר להיות הגיוני? לא. רש"י, מלהגות בתנ״ך. אגב, יש אנשים אומרים, אסור ללמוד תנ״ך, רש"י אומר אסור ללמוד תנ״ך. אל תדע תנ״ך יותר טוב מרש"י. זה בסדר. אבל בעין יעקב הוא מסביר. זה המודרניים שלומדים תנ״ך מתוך הגות אישית. מינו בניכם מזה. כי כבר אז הייתה הצהרה הזאת. עד כאן, אבל ראוי לסיים את התנ״ך כל שנה, כל יום 2 פרקים, כשכואב לו הראש בערב, במקום לחלום על המרפסת. כשיצחק אבינו מגיע לגרר, גרר זה גוש קטיף, כן? הוא אומר שרבקה היא אחותו משום שפחד שיהרגו אותו. למה שיפחד? הרי עשיו יכול להילחם בשבילו. קודם כל, אני לא יודע מה היה יחס הכוחות הצבאיים שם. אבל בעיקר, אתה בטוח שעשיו הוא יילחם בשביל אביו? אתה בטוח שאחרי הסיפור של הברכה הוא מאוהב באביו? אבל אביו טעה וזה לא משנה. הוא אומר, יקרבו ימי אבל אבי ואני אהרוג את עשיו. רש"י, כדי לא לצייר את אבי, מחכה שימות. ורש"י מוסיף, וחכמים דרשו. מה חכמים דרשו? אני אדאג שיקרבו ימי אבל אבי. הוא עשה הסכם עם ישמעאל. אתה הורג את יצחק, אני הורג את עשיו. לא נעים לו להרוג אבא שלו, זה לא יפה. אבל אח אפשר להרוג. אז נעשה הסכם. אתה הורג את יצחק, אני הורג את יעקב, ואנחנו חוגגים את העולם. אמר ישמעאל מעולה, ישמעאל. אמר עשיו, ואחר כך, אני הורג את ישמעאל. ואני שולט על העולם. אבל אני צריך בן ברית זמני. הבנתם את הרמז? הערבים והמערב. הם כורתים ברית כדי לחסל אותנו. אל תחלמו. מאיפה יש לערבים נשק? מייצרים עם קופסה, עם בקבוקים ועם צנצנות. זה נשק מערבי. מאיפה יש להם? לא יודעים לייצר. לא יודעים לייצר כפית. כל מה שיודעים לייצר ברחוב זה טישו. או לתקן עליים גם. ראיתם כבר מוצר שכתוב בערבית, אלא זה נשק אמריקאי, או רוסי, או מה שאתה רוצה. אז המערב אומר למזרח, לערבים, אנחנו חברים שלכם. למה האמריקאים לא נותנים לנו לעבוד יותר חזק שם, בעזה? כי הם גם חברים של עזה. הם גם.
داد سم، داد سم زي ها هاد هاد ها הדוד הטוב. אמריקה הם הדוד הטוב, הם האבא הרוחני של כל המין האנושי, ומסדרים את כל המין האנושי. זו המטרה של האמריקאים. Isn't it? It's true. So it's true. Okay. אז איך הם עושים את זה? מחזיקים את המדינות באימות, באימות תמידי. ואז תמיד צריכים אותם כדי לפשר, לאזן, פק, פק, פק. Isn't it? הוא מודה, באשמה. אם כן, אז זה אמריקאי. אבל אמריקאים אין להם שום סימפתיה לערבים. לא אמריקאים ולא אירופאים וכו' וכו'. הערבים עושים להם שם את המוות בכל המדינות שלהם. זה קטסטרופה. זה, לא יודע, אנחנו אומרים להם, לא רציתם את היהודים, שהיו אזרחים נאמנים וחרוצים, בבקשה, קבלו את הערבים. בלונדון, בשדה התעופה, אל תלך ברחוב הזה, בשעה כזאת, שכונה ערבית. אנגליה הולכת ברחוב, ערבים מבזים אותה, כי הבגדים שלה לא צנועים וכו'. בעיר הבירה פריס, על יד מגדל אפל, יש אחו ענק. זה כבר לא אחו, זה פח אשפה. עושים שם פיקניק, משאירים לחוך זבל, אי אפשר לתאר. פראים, בתי הסוהר, 95% זה ערבים. עובדים סוציאליים, ערבים. זהו, הם לא אוהבים את הערבים. אבל הם שומרים באיזון. נשק לזה, נשק לזה. לכן עשיו, הוא עשיו, הוא הנוצרי, הוא המערב, הוא קוראת כביכול ברית עם ישמעאל, אבל באמת לא אכפת לו מישמעאל. אחרי שיחסל אותנו, אז יחסל. לא שאמריקאים יטילו פה פצצה גרעינית. אבל הם רוצים להיות בעלי בית עלינו, אז כבר לא צריכים את הערבים. מסקנה. מי שקובע מה שקורה פה זה ביידן. זה אומנם מעליב, מה שאני אומר פה, אבל מלבין פני חברו בערבים. מלבין. אנחנו צריכים את האמריקאים. אין מה לעשות. הם נותנים לנו מטוסים. אתה לא יכול לייצר פה מטוסים, כי אתה לא צריך כל כך הרבה, אז אתה צריך למכור וכן הלאה. הם נותנים לנו תחמושת. הם חוסמים את איראן. אם תהיה לנו מלחמה עם איראן, ננסח, אבל יהיה מאוד לא נעים. מאוד לא נעים. כי להם יש נשק, כולל נשק גרעיני. אז הם חוסמים את איראן. אנחנו צריכים את האמריקאים. You understand? הנס הוא שהאמריקאים צריכים אותנו. למה הם צריכים אותנו? כנ"ל. כי ככה הם משווקים פה, הם מסדרים פה איזון כוחות. והם בעלי בית. זה נס שהם צריכים אותנו. אז, ואנחנו צריכים אותם. האמריקאים מאוד מסוכנים. תדעו לכם. הם עלולים להיכנס לנו לקשקס ולהפריע לנו בצורה נוראה. אז מה אתה מציע? אתה לא יכול איתם, אתה לא יכול בלעדם. אנחנו לא מדינה אוטרקית. מדינה אוטרקית זו מדינה שמסתדרת לבד, מבחינה כלכלית, מבחינה צבאית, מעצמה ועצמה, על ידי עצמה, מתוך עצמה, בשביל עצמה. יבוא משיח, הוא לא יהיה צריך לאף אחד,
ويخبرش كل كدو ثاني لو زاوت يخبرش كل كدو بينج بونج אנחנו לא יודעים את התפקיד. אתה לא יכול בלי, אתה לא יכול עם. אז מה הפתרון? זיגזג. ראש הממשלה הזה הוא מומחה לתמרן עם אמריקאים. כן ולא ולא. הוא בכלל מומחה לתמרן. כן ולא ולא וכן. ולא וכן ולא. וכן וזה. הוא מורח אותם. הוא מכיר, הוא היה שם הרבה שנים באמריקה. הוא יודע אמריקאית, את השפה ואת המנטליות בעל פה. והוא מצליח לתמרן אותם. גם פה בפוליטיקה הוא מצליח לתמרן את כולם. אבל זה לא הנושא שלנו. יום אחד הוא היה אבל, אז באתי. אמרתי, חשבתי, האם הוא צריך להתגלח או לא? אבל, לא להתגלח, אבל זה ביזיון. לא, בארץ ישראל, להפך, לא מגולח, זה הכבוד הלאומי. אבל באים לנחם אותו ראשי ממשלות אחרים, וביניהם זה לא יהיה מובן. אז הוא אומר, כן, כן, גם אני חשבתי כמוך. עושה לי כבוד, הוא חשב כמוד. הבאתי לו שני ספרים. אחד, הלכות אבלות לילדים, אחד, הלכות אבלות למבוגרים. הלכות אבלות למבוגרים, אני יודע שלא תקרא, אבל אולי זה של ילדים תקרא. לא, גם של מבוגרים אני אקרא. הבנתם, בסדר. הקיצור, הוא מצליח בכישרון רב. לכן, אל תתמהו אם מתנהלים פה בגוש קטיף דברים שהם לא כרסוננו. א', אנחנו לא מכירים את כל המציאות. כדי לפסוק הלכה צריך לדעת את המציאות. הוא מעשה ברב שלומד עם חתנו. בא מישהו עם שאלה, מפסיקים לימוד, עונים לשאלה, ממשיכים. בא אישה עם בשר, הרב יודע כשר. לא, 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 אני החתן. אני איזה חותני יצא. הוא יחזור עוד חצי שעה. אין לי זמן עוד חצי שעה, ילדים בוכים ולגוזיה. טוב, טוב. לקח את הבשר, הביא שלוש הוכחות מהשולחן ערוך, ארבע קושיות, חמיצה תירוצים, ושישה השלכות ממקום למקום, פסק. בדיוק נכנס חותנו. טוב שכבודו בא. הנה, אישה הביאה את הכבד הזה, הביאתי שלוש הוכחות, ארבע קושיות, חמישה תירוצים, שש השלכות, ופסקתי מה שפסקתי. מעולה! רק זה לא כבד, זה טחול. לכן, כדי לפסוק, צריך לדעת את המציאות. אני לא יודע את המציאות. אני חושב, גם הממשלה לא יודעת את המציאות. הקבינט הביטחוני יודע. אולי גם הוא לא. יש קבינט, יש קבינט ביטחוני. קבינט ביטחוני מצומצם וכן הלאה. הם מכירים את המציאות, אני לא. הם לא מודיעים לי, אני נעלב, אני לא עוזב. טוב. הם לא יודעים את כל המציאות. אבל זה אני יודע, שהאמריקאים דוחפים את העם. זה אני יודע, בלי להיות בקבינט המדיני המצומצם. כי אני מכיר את האמריקאים כבר 200 שנה. מתי? 250. כי מכיר אותם 250 שנה. הם לא תרמו דולר אחד לשם שמיים. הכל זה חשבונות. אגב, עזרה כלכלית, נגיד למדינת ישראל, זה לא כסף, זה תוצרת. פלוס איסור שאנחנו נייצר את התוצרת הזאת כדי למכור מדינות אחרות. אז יש להם תוצרת מיותרת. יש שם מובטלים, מקימים מפעלים, עובדים שם, יש תוצרת שהם לא צריכים, נותנים לנו מתנה, ותמורת זה תכתיבים. מבינים? מה זה אמריקאים? בסדר,
לא נתנו דולר אחד. איך ייתנו דולר? הרי אתם יודעים מי האל באמריקה? הדולר. כשהייתי ילד קטן שמעתי שיר בצרפתית, האל דולר. אז אי אפשר למכור את אלוהיו. זה לא, זה פשע. הרי זה האל שלהם, הדולר. אגב, דולר בגמטריה עמלק. בסדר? זה לא, זה נכון אגב. לא, בגמטריה עמלק. בגמטריה ספק. כלומר, כל מה שהם עושים, ספק. איפה המיקרופונים של האמריקאים? כל דבר טוב שהם עושים, מיד יש לי ספק. כן. מה? תראה, לרומם רוח העם, אתה לא צריך. רוח עם מאוד גבוה. במיוחד, עילית העם, שזה החיילים, בחזית. רוח העם מאוד מאוד גבוהה. לא צריכים אותך. זה מעליב, אבל לא צריכים אותך. רוח העם היא גבוהה. נקודה. עכשיו, לחזור לגוש קטיף. זה לא מציאותי. חבל לחלום על דבר לא מציאותי. נחזור לגוש קטיף. אני לא יודע מתי. עכשיו זה לא מציאותי. אמריקאים לא ייתנו. אני מכיר אותם כבר 250 שנה. גוש קטיף בגמטריה באנגלית עוד לא. בסדר, מה אתה רוצה? אבל האמריקאים לא נתנו בהתחלה את יהודה ושומרון, כאילו, לא מצאו שהם היו שומרונים. אמריקאים לא נתנו. אז מה עשינו? אני פעם הייתי חבר של שר המשהו, אפרים איתם, הוא היה שר של מה? תשתיות לאומיות. הוא אומר, כל פיפ שהוא עשה על המקום, הם ידעו את הכל האמריקאים. אמרו לו, אתה עם בני... עשיתם שם כביש, היד ערבים אתם עשה, אתם הבאתם שם בית. כל דבר. יש להם מטוסי ביון, הם יודעים את הכל. והיו אומרים לו, הוא אמר, לא, זה, הוא מתחמק מהם. הקיצור, אני מבין שאתה נעלב כשיבוא משיח, ויקח את האמריקאים, ועשה להם. הבנת? חכה, זה במקרה הטוב. במקרה הלא טוב, זה מה שפעם נשיא אמריקה אמר לנו, תפסיקו לחלום על ארץ ישראל גדולה. אפשר לחשוב שהיא גדולה. כל ארץ ישראל זה כמו, לא יודע מה, ג'ורג'יה או משהו. כתבו לו שני רבנים. Sir President, אנחנו רגילים שאתם נותנים לנו הוראות מה לעשות. אבל הוראות מה לחלום, זה חדש. לכן הנני להודיע לכם, שכשאנחנו התחלנו לחלום, היינו כחולמים שיבת ציון, עוד לא הייתם קיימים. ועכשיו החלום שלנו מתקיים, וכשהחלום שלנו יגמור להתקיים, אתם כבר לא תהיו קיימים. במקרה הטוב, הם יהיו קיימים בימות המשיח, ויעשה מהם. במקרה הלא טוב, הם כבר לא יהיו קיימים. מה יעשה המשיח? אל תדאג, יהיה לו מה לעשות. לכן, אנחנו, כרגע, המטרה היא למנוע מן החמאס להזיק. לפחות, לא לפחות, בחלום, חלום, 40 שנה, כי שמשון ותשקוט הארץ 40 שנה. הלוואי שכל צה"ל יהיה כמו אדם אחד שמשון.
ולעשות את זה הכי מהר, עם הכי מעט עבדות. זה המטרה שלנו. 90 שנים אותי מהבוקר עד ערב. ומים למגיר את הרשע. צריך למגיר את הרשע. גם אם הם מתקיפים אותנו. נכון, הוא צודק. זה נקרא מלחמת רשות. זה משיח. הוא ימגיר את הרשע. עזוב למגיר את הרשע. אתה רוצה למגיר את הרשע? אתן לך מכה, מפה של העולם, של כל המקומות, שיש רשע, תלך למגיר. לא, חבל מפה. זה כל כדור הארץ. בכל מקום יש רשע. מה, אתה עכשיו רוצה לעשות סדר? אנחנו נעשה. משיח, משיח, אומר רמב״ם. הלכות מלאכים, פרק ודלת. הוא יכבוש כל כדור הארץ. הוא משלום מים עד ים. יעשה שם סדר. ייקח כל הנשק, יזרוק לים. ייקח כל הרשעים, יחסל. וכן הלאה. אבל זה עוד לא משיח נאו. עוד לא. מתי? לא יודע. אני מחכה לו היום. אבל אני לא יכול להבטיח שיבוא היום. מחכה היום. לא יבוא היום? מחכה מחר. הרי אני נזיר ביום שבן דוד בא, הוא נזיר. בערב, סת הכוכבים, הוא לא בא. אני לא נזיר, נזיר למחרת. גיטין מ"ג, משהו כזה. בסדר. לכן, אנחנו לא יכולים. זה לא מציאות. ותוחלת ממושכה מחל הלב. תכתיס לאנשים בראש, אנחנו חוזרים לגוש קדים, יש גם חיילים שאומרים ככה. הגיע הזמן וזה. אבל הם לא מכירים את ביידן. הם לא מכירים. אני לא בקיא בפוליטיקה, אבל כל 250 שנה אני מתעדכן. אפשר, כל 250 שנה. זה לא מציאותי. אבל ראש הממשלה, יש אפילו מציעים פצצה גרעינית. עכשיו אסביר לכם, כדי לסיים, כמה דברים על איראן. למה הם מסוכנים? חמאס, חיזבאללה, לעומת איראן, זה גרוש. איראן, יש להם מטוסים, יש להם טנקים, יש להם פצצות גרעיניות. לא פצצות טובות, אבל פצצות. פצצה כזאת, תל אביב, 10,000 הרוגים. מקום אחר פחות. עכשיו, גם לנו יש פצצות. אף על פי שזה סודי. כל פעם שואלים ראש ממשלת ישראל, יש לכם פצצות? לא, לא. ומה יש במצפה רמון? שיבה תיכונית. אבל יש לנו טילים גרעיניים, כמה אלפים עם טווח של מאות קילומטרים. כמה אלפים. וכמה מאות עם טווח של אלפי קילומטרים. זה כבר ישיבה תיכונית. זה ישיבה גבוהה. אבל אני יכול להוכים עליהם מהפצצות גרעיניות. של שומיים היינו בחיל תותחנים. מתי היינו בחיל תותחנים? יום שלישי. היום, יום. שאלתי, באיזה מרפאים, פתאום באמצע השיעור, בן! אתם מוכנים? אני לא אספרי על השיעור. יורים באמצע השיעור. אמרתי, באיזה מרחק אתם יורים? 30 קילומטר. איזה דיוק? 50 מטר. יורה, יורה. ידין, ידין, 50 מטר דיוק. אבל, גם אם אתה מוריד על איראן 100 פצצות גרעיניות, ואתה חוטף אחת, זה רע מאוד. עכשיו אסביר לכם. מי הם האיראנים? אני עוקב אחריהם כבר כמה, 1,500 שנה. מוחמד, כשהוא מת, מי מחליף אותו? הבן שלו. הבן של הבן, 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 זה נקרא אימאם. חוץ מהפעם הראשונה שלא היה לו בן, היה לו בת, פטימה. לכן לפעמים קוראים להם פטימים. הרמב"ם מדבר על המוסלמים, מדבר על הפטימים. הם אומרים, הוא מחליט הכל,
אחר כך האימאם הבא, אימאם הבא, אימאם הבא, אלא יודעים מה קרה. האימאם ה-13 מת בלי ילדים. אבל הם לא התייאשו. הוא לא מת. הוא בגוף, אנא לא לעשות השוואות, כן? בין התומה והקדושה. הוא לא מת, הוא נמצא עם גוף, והוא יבוא כשנמסור את הנפש. כלומר, אפילו יפילו אין פצצה אחת, יחטפו 50, שירות נפש, מיד יבוא האימאם ה-13, יחסל את כולם. בכל העולם. לקחו ילדים, גלגלו אותם על שדות מוקשים. אז השפריץ לכל הכיוונים, אז שמו בשמחות, גלגלו. הם לגמרי מטורפים. יש סוג שני, שיעים. שיעים זה להבדיל, לא חסידים, אלא מסנגדים. שיעים, תורה שבעל פה. בערבית, חדית. חדוש, חדיש, חדיש, חדית. הם גם מטורפים על כל הראש, אבל פחות. זהו. לכן, לא כדאי להסתכסך איתם. גם אם אתה תנצח. אמנם, אנחנו עובדים. פעם אמרתי לחבר אחד בוועדת חוץ וביטחון, המפעלים שמייצרים גרעין באיראן, כבר 14 פעמים היו שם תקלות והכל ירד לטמיון. אמרתי לו, אני מתערב איתך, מסטיק עגול שזה המוסד. אמרתי, תראה, אני לא יכול, מבין, דבר איתך נושאים כאלה, אבל יכניס לדו לכיס, נתן לי מסטיק עגול. אחד אמר לי, הפעם האחרונה שעשינו פעולה כזאת באיראן, בחרנו בתור יום פורים, לפחות, יש להם הומור, דווקא בחרו בפורים. ולסיום, יום אחד, כשנסעתי באיראן, הרכבת עברה על יד שושן. כמובן לא כתוב בעברית שושן, כתוב באנגלית סיוז וזה. חורבות, אין בית אחד, אין גינת הביטן, אין כלום, הכל חורבות. זהו. בתל אביב, הם חורבות. זה סופו של כל ברנש, כל פושע, נענש. זהו. איזה תענוג היה לי לראות את זה. תענוג. לא ראיתם? אז אני מספר לכם. טוב, מספיק להיום. יש לו שאלה. אני רואה שכבר לא תהיה ראש ממשלה. שקלתי עם ראשי הישיבה שתהיה ראש ממשלה ותעזור לישיבה. יהודה ושומרון זה היה תקוע עד מלחמת יום הכיפורים. מלחמת יום הכיפורים עלינו, הורידו, עלינו, הורידו, עלינו, הורידו. בעופרה היה מחנה ארכיאולוגי. זה לא הלך ככה, אלא עשינו דבר אחד. האמריקאים צעקו עלינו, אמר, טוב, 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 בסדר, אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. זה לא היה ביום אחד. עכשיו, ברוך השם, יש 500,000 אנשים יהודה ושומרון, אבל זה לא היה ביום אחד. והיו לחצים אמריקאים כבדים, אבל יש כל מיני לחצים, יותר כבדים, פחות כבדים, שאפשר לתמרן, אפשר. האמריקאים לוחצים. הקמתם פה התנחלות, תורידו, יש לכם יותר מדי התנחלויות. אנחנו מתמרנים. זמביש, אב בדקק, וג'מונים, הוא מקים התנחלויות דמה. קרוונים וזה,
אין שם אף אחד. האמריקאים אומרים, מה לא, לא, הולכים, צהל בא, מכחיל את ההתנחלות, וזה, האמריקאים מבסוטים. נכון? הוא יכול להיות ראש ממשלה. מאכזב. מה? רמת הגולן. עכשיו אתה רוצה לעשות ניתוח. יש דברים, רמת הגולן זה האינטרס של האמריקאים, וגוש קטיף זה לא האינטרס של האמריקאים. כרגע, מה אתה רוצה? אי אפשר. איך אומרת הגמרא? מדמי? אומרת הגמרא, וכי בגלל שאנחנו מדמים, ניקום ונפסוק הלכה. זה מסובך, המקצוע הזה פוליטיקה. גם אני לא מבין. אבל תלך, תשאל את הקבינט המצומצם, ויגידו לך את המציאות. זה לא דבר פשוט. ולסיום, סיפרתי, מעשה שראש שר החוץ, משה דיין, נסע לאמריקה, חטף תכתיבים והסכים. כמובן, בשיעור של רב ציודה, כל התלמידים, למה הוא נכנע לאמריקאים, ולא, בגלל, כל מה שאתם אומרים. אני לא הייתי שם. מי שסיפר לי זה הרב לוינגר שהיה שם. הוא אמר לי בטון העמוק שלו. אמר לי הרב ציודה, ואף פעם לא צריך להתחשב באמריקאים. אמר. זה פסק של הרב לוינגר. שהוא לא כזה פחדן. טוב, אז לפעמים, לפעמים צריך להתחשב, לפעמים לא צריך להתחשב. אבל אשרינו שיש ראש ממשלה שיודע לתמרן, שלמד מלאכת הזיגזג. טוב, עד כאן, לפני שיהיו עוד שאלות, מה יכול להיות שאלות רבות?